אוקיי, הנה המעורב. עוד מעט ניתן לו איזה טיגון לפני ההגשה והאורז. מה עוד יש לנו כאן? מטבוחה והפיתות. איך שיצא שבת, הכנתי את הפיתות. אימא לזה יצא טעים. אוקיי, אני אחרי מחרנת. ואת הביצי סלב, שהשם יעזור לי. לאינסטגרם. בוקר טוב. אתן רואות את התכשיטים רגע מאחורה שאני מחליפה לתמונות. זה הסטייל שלי היום. הנעליים מזרה, גרביוני משיין, חצאית ג'אמס מלוקסי, מהממת, חולצה גם מזרה, שושלת אני הכנתי, הצעיף, מאיפה הצעיף? מפה לה פיורניטה כפיורנטיק, הגילים מפפיון, והכיסוי המושלם, יודפת סטייל, עם עיגולים, כתיפה מוזהבים, וכספים כאלה. כמה שנים? לא, עשיתי לכם סטורים ברחוב. ימלא, כמה שנים. מה נשמע? נראה לי בגלל שהיה עם איזה גבר חורפי. עכשיו אני רואה את האור, ואני אומרת, וואי, לא חבל. לעשות סטורי. איך אני עובדת את הכיסוי הזה מלא. אבל זה פשוט מושלם ונוח ברמות. ברמות, ברמות. ובא לי כמה אקססוריז כאלה חדשים. למרות ששבוע שעבר התפנקתי במלא מלא אקססוריז. אז אני אחשוב או שאני אקנה, או שאני אאלץ להסתפק. וקודם כל בכלל להשתמש במה שקניתי. זה פשוט כיף, אני אוהבת אקססור הזה. זה מאוד משדרג את המראה. זה. אוקיי, בננות. מחר, היום ערב ראש חודש. מחר ראש חודש. אני מאוד מתרגשת. ובתכנון שלי, לעשות לכם מארז מהמם של איזה דגם מיוחד שחשבתי לעשות לכם אותו בנוי. אז הדגם היפיפה הזה יהיה רק במארזים. אז מחר תעקבו, כי אחר כך הוא לא יחזור על עצמו. נפריה בכם מראש. אתם מכירות איזה שולחים ברחוב ישרה? זהו, אז אני חושבת מה לעשות כאילו לגבי הרמה, אז אני כבר יודעת מה אני הולכת לעשות. אבל תמיד שיש ראש חודש, אני כבר חושבת לפני מה אני הולכת לעשות עם הילדים, איזה סעודה חגיגית, איזה כיף. כשהם היו קטנים היינו הולכים ממש לטייל. אבל היום לקחת אותם לטייל זה יותר מורכב. אי אפשר לקחת אותם לאיזה פארק או ל טיול בקניון. אפשר, אבל זה כבר צורך יותר אנרגיות. אז היום זה יותר ארוחת החגיגית. וזה ממש כיף. אז תגידי, אפילו שתדבר בישיבה, אז הוא אומר, וואי, זה בעצם, אמא, אני לא אהיה איתכם היום בראש חודש. אז אנחנו מנסים, אם הוא יכול להגיע, אם לא, הגעתי לחנות היפהפייה. מעין, וחברה שלה. ארגנו אותה וסדרו אותה ביום חמישי. איזה כיף, ואני אוהבת. כל פעם יש לי פחד שהיא בטוחה. לא יודעת למה. סדרו אותה. אני אוהבת בה, חדות. אני אפתח אותה ואעשה לך את סטורי.
בוקר טוב, מלא פרפרים יפים. עשיתי לכם סרטון מהיר מהיר של האיפור שלי הבוקר. אז תיכנסו עוד מעט, זה יהיה ביוטיוב. תגידו לי מה דעתכם. ביי ביי. והיום מתחיל קמפיין למה מטפחת השנתי שיוצא לדרך. שנה חמישית. חמסה, קמפיין למה מטפחת יוצא לדרך, והזוכה מקבלת תווים או איך זה זיכוי, או היא מקבלת סכום לרכישה בחנות או באתר בסכום של 500 שקלים לרכישה בחנות או באתר. 500 שקלים, זה יכול להיות גם עיצוב אישי, זה יכול להיות מה שתרצו. היו שתי סיפורים שאני זוכרת, אוקיי? הסיפורים נמצאים בערוץ יוטיוב שלנו. אנחנו נעלה אותם בקרוב בעזרת השם לאתר בקטגוריה של סיפורי למה מטפחת. עכשיו, אני חייבת לספר לכם סיפור אחד, ושתי הזוכות אני זוכרת את השם שלהם. סיפור אחד היה של לקוחה. שמספרת שהייתה לה את המחלה. היא קיבלה את המחלה. והיא שמה מטפחת. וכולם אמרו לה שעכשיו בגלל שהיא קיבלה את המחלה, אולי כדאי שתעבור לפאה, כי היא ממש יראו לה את הפנים, וכולה תהיה שם ישמור בלי שיער. גם השיער מבחוץ, וגם הגבות, וגם הריסים. והיא אמרה, אין דבר כזה, היא לא מורידה את המטפחת. היא לקחה על עצמה לשים מטפחת, והיא לא מורידה את המטפחת. היא מספרת, היא עברה מהמחלה. והיא מספרת שהשיער שלה, כל השיער שיצא מהמטפחת, אוקיי? כל השיער, האזור של הפוני, והאזור של הפאות וגבות וריסים לא נשאר לה. זאת אומרת שכשאנשים ראו אותה, היא הייתה נראית רגילה לכל דבר. ואז אנשים, היא הייתה מספרת את הנס הזה לאנשים, ואנשים לא היו מאמינים לה. אז היא הייתה מראה לחברות קרובות שאין לה שיער מתחת. וזה היה הזוי. היא אומרת כאילו יודפת. היא סיפרה על זה באחד הסרטוני יוטיוב, אני גזרת השם מחפש את זה, היא אומרת יודפת. לא היה לה שיער בראש, והיה לה את כל השיער שיוצא מהמטפחת. אז היא ראתה ממש מוחשי מה זה המטפחת ואיזה דבר. כל אינטראקציה שהיא מעבר לרק לזבזב עליו. יש לנו תנועה, שבאמת תנועה זה להוביל את הקהל החוצה. החוצה זה יכול להיות לאתרים יחסים, נפגע באחד מהקהל היעד, ויצרו איתך קשר. זה רעיון. אבל הם לא ילמדו תוך כדי, מי בעצם קהל היעד? הם כן ילמדו, אבל... זה לא משהו שבאמת יכול ללמוד. אנחנו באנו עכשיו לסדר לאיתי את הסלטים. סדר לו כאן קצת. לשים לו נקניקים במקום. נראה לי שזה יראה יותר נחמד. עכשיו אני רואה שפעם אחרונה שהייתי על האוטו זה היה עם אותו סוודר, ואני הולכת להגיד לכם שהיום הולך להיות יום מקסים. שתי דברים, קמפיין למה מטפחת יוצא לדרך, זה קמפיין של השנה החמישית שלנו, ואתן מתחילות לשלוח לנו סיפורים של למה אתן לובשות מטפחת. הסיפור הזוכה יזכה ב-500 שקלים, וגם חזרנו למלאי לונג בלון. לונג בלון, זה נראה לונג בלון, זה לא לונג בלון, זה לונג בלון, בלון, וזה הלונג שיש עליי עכשיו, שהוא הכי נוח שיש ever,
שהיה לעשות איתו מיליון קשירות, והוא מגיע באיזה 15 או 20 צבעים, מהמם. אז זהו, הולך להיות לנו יום ממש ממש פורה. ביי. להתעלף על הריח. אתם גם רוצות להתעלף על הריח של החומר? אני מתעלפת על העבודה. מטורף, פשוט מטורף. אתן לא מבינות איזה לונגים אני הבאתי לכם אחרי מלא זמן שהם לא היו כאן. רגע. השנייה נכנסתי ואני אשאר לכם מהר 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 סטורי לפני שאני מתחילה את היום. אז הבאתי לכם 15 צבעים מהלונג מושלם הזה, בלון הזה, לונג בלון, בלון. והלונג הבלון המאמם הזה הוא הכי נוח שיש ever. אני חייבת להראות לכם איך הוא יושב, כאילו הולך להיות לו מלא סרטונים. והוא ככה לונג בייסיק, אני אוהבת שיש לי אותו בבית בכל מיני צבעים. הוא לא יושב כמו הלונג סטטו, אבל אפשר לעשות איתו כמעט כל וריאציה שבא לכם. מה שיש עליו, הוא לא כזה שקוף, זה רק יש לי מלא אור מעליי ומתחתיי. כל וריאציה שבא לכם של קשייה, אתם עושים אותו כזה גמיש. עכשיו, איזה קטע, נכנסתי לאינסטגרם השני ולא הבנתי למה זה שונה. אוקיי, אז אני קושרת פה בצד. ואז, הנה, אני שמה את הלונג כך, קשירה של דקה. הנה, באמת יש לי כאן שעון של דקה. אני עושה את הקשירת חבל. עם הלונג הזה זה שם מושלם, לא עם כל הלונג זה שם מושלם, כי הלונג הזה הוא יש לו טיפה כזה נפח, אבל הוא לא ארוך מדי. ואני מעבירה אותו בצורה כזאת. והיום המראה הזה של הסרט והקוקו, אני פחות שמה תקשוטות, אבל גם מי שכן שמה תקשוטות, ואז היא יכולה לשים פה את הקשת, המראה הזה שכאן, שזה לא כזה פשוט, אלא הוא נראה יותר יפה, כמו שיער, אז זה מראה הרבה הרבה יותר יפה. אז בקיצור, עשיתי בחירוף נפש, אני לא באה לפה אף פעם עם הרכב, כי זה לא אפשרי לבוא לכאן ליד החנות עם הרכב. היום הגעתי דווקא עם הרכב בשביל שאני אוכל להביא לכם את כל הצבעים, כי אני יודעת שכבר היום אני אתחיל להוציא לכם הזמנות. אז יאללה, תיכנסו לאתר ותיהנו. בעצם אין לכם מה להיכנס עכשיו לאתר כי זה עדיין לא באתר, אז רגע זה ייקח עוד איזה שעה ככה וזה הכל. אז יאללה, אני מחכה לכם, ביי. מיוחד למינו, אבל אורי יוסף הקטן ברגע אחד חיבר ביניכם. האהבה, הלבי, הלב שכל כך הרבה מתרחב, גם של ההורים. אתה בטוח מתנה? בטלפון אמרת אחרת, מה קרה? משהו השתנה? אני צריך להסביר את העומק של השאלה. שואלים את האבא, את האמא, מה אתם מעדיפים? כסף או ילד? הרי זו שאלה רטורית, שאלה מצחיקה, מה העומק בדבר הזה? תדעו לכם, יש שתי סוגי הנאות בעולם. יש הנאות של הגוף, הכל בכסף, טיולים, בילויים, מסעדות, אוכל, הכל בכסף. ילד זה לא הנאה של הגוף, ילד זה הנאה של נשמה. כל חיוך שהוא מעניק לכם, כל ההענקה שאתם מעניקים לו, לא הגוף נהנה, הנשמה נהנית. שואלים מה עדיף כסף או ילד, זו שאלה לכל החיים. עד סוף ימיו של האדם, יש התנגשות בין הכסף, זה הגוף, לקבל דברים לעצמי, לבין הילד. זה הנשמה, זה לתת לאחרים. תמיד צריך לזכור. זה ביזיון מבחורים. קיבלתי ממך
חמשת שקלים אלו בפדיון, בנך זה, והראו, פדוי, בהם מעכשיו כדת משה לישראל. דבר אדוני משה לאמור, דבר אל אהרון ולבניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל אמור להם, וברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויקדמך, ישא אדוני פניו אליך ויישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. ברכה שם אורי יוסף היקר, שבכל מה שתעשה רק תצליח, תמיד ההצלחות ימנעת לקחה, וישמרך שבורא עולם ישמור אותך לבריאות, ישמור אותך מעין הרע מכל דבר. יאר השם פניו אליך, שההצלחות והדברים טועים יבואו לך באור, בקלות, בשום בעיה, בשום תקלה, ויחונק את הברכה מיוחדת מאוד, שתמיד תמיד ימצא חן בעיני כולם. כמו שאתה עכשיו קדם מנח, קדם מתוק, בכל גיל, בכל מצב כולנו, וישם לך שלום ושתי הברכות. ברכה אחת לשלמות שתהיה מושלם בהכל, לא יהיה שום חיסרון שיפריע לך, וברכה אחת לשלום, שתמיד תמיד יהיה רק שלום.